בוקר טוב, בוקר נפלא, אנחנו באגם גוסאו, אוקיי? 4 יורו שעתיים, חנייה, יש פה חנייה. 7 יורו 4 שעות, ו10 יורו יום שלם. נראה שיש הרבה מה לעשות כאן. הגענו השעה 10, כדי להגיע מוקדם, תמצאו חניות שוות יותר במעלה ההר, אחרת זאת עלייה. קחו בחשבון. סירה. אפשר לקחת שייט על פדלים. בוא יהיה בשייט, אמא. נחשוב, לא כרגע. לא, בסדר, נחשוב, רגע, שנייה. נראה בשייט או בסירת נראה את מנה או ההספק. בסירת מגלצ'ה. אני מעדיף סירת... מקום יפהפה. אפשר להעביר פה חצי יום בכיף. אפשר להיות בספינה. אולי שנחזור, כן. חצי יום בכיף. את באה, איתן, תעשו שלום. הלו. שלום. הולך להיות יום יפה, מלא בתמונות יפות. נכון? מלא בתמונות יפות. בקיצור, התחלנו השעה 10, בטח נסיים פה באזור 2-3, ושאר התכנון זה ללכת לספא עמדה, שגם אותו נצלם. זהו, 2 נקודות היום, מספיק בהחלט. אחלה יום. איתני, רצית וידאו. נכון. תספר לי איך האגם. יפה. נכון, הוא מהמם? אפשר גם להיות שם בסירה, לא רק לשחות. אפשר להיות... גדר פרות. אפשר להיות גם בסירה, נכון. הרגע שלה נתקעת. למה? כי זה גשר פרות. גשר פרות? בואו נראה קצת את המקום. איפה התצפית של הר המושלג? היי, אמא, מה שהולך? יש לי יציר חדש. סבלה, רירתה, זה הסיבוב סביב האגם. עוד לא הגענו לחצי של הסיבוב. נראה לי אנחנו צועדים כבר איזה שעה. זה הליכה איטית, בעצלתיים, בנחמדות. ויש פה כל מיני מקומות שאפשר, הנה אפשר לראות את זה מפה. אפשר לשבת בקצה ולהיכנס לתוך האגם. הנה, תראו איזה יופי. אפשר להיכנס לתוך האגם ולשחות. אני זזה. ומלא נקודות צילום. קיצר, יום של רילקסין אמיתי. וכמובן שאפשר גם לטייל בתוך היער עצמו, גם בתוך היער יש מסלולים. יש רכבל שאפשר לשלם עליו, ואז לעלות למעלה לראות את התצפית, אם תרצו. לא יודעת מה המחיר שלו, תכף נדע. ריאלי נעלה, לא ריאלי שיחפשו. למטה באגם, כאילו לא פה, למטה איפה שהחנייה, באזור למטה, אפשר גם לסגור אטרקציה של קיר טיפוס. גם אופציה. יאללה, הנה, אני עושה לך וידאו נכנס. תסתכל עליי, אבל תוך כדי אני עושה לך תמונות גם. יאללה, כנס, תאבל. אני נכנס. אוקיי, לאט זה כבר בגלל. תמלא קר בתחתון. קר בפושט תחתון. תן קפיצת ראש. רגע, אני עושה גבילה. איזה אלוף אתה? אבל תסתובב אליי. מה, אבל לא יהיה כואב את זה? יאללה, כנס, תן קפיצה. רגע, איזה חלקלק. כל הכבוד, איזה אלוף. המים נעימים. שאתה צועק. נעים. אני יודעת, המים נעימים. אפשר גם לשחות פה, אני לא נזרם, תראי. אין סחף, נכון. קפצתי. נו. את באה, מים נעימים, בואי. תרגישי. איזה מקום. תורידי גרביים. אז תורידי גרביים קודם. בגדים, גרביים, הכל. תישארי עם תחתון. יואו, זה נעים. אפשר אפילו לשחות פה עם עיניים פתוחים, נכון? קפיצה. תני קפיצה דווקא, מים נעימים. תקפיצי מפה. תסתכלי עליי, אני אעשה לך תמונה. סובבי. תקפיצי לפחות, את לא חייבת מהבולץ, יפה. כל הכבוד. אני הולך כל לעשות הכבוד. את אני מצלמת. תעשי וידאו. בטח שזה וידאו. אתה כבר על וידאו. אתה ציון.
וואלה, הכנס לך מים לאף? וואליה. בא לי גם. נכנס לך מים לאף, אה? בא לי גם. מה פתאום? בוא לפה אתה. לא, איתן. תצפית, רואים את הערים המושלגים? יש פה המון שקט עד שהילדים מגיעים לכאן. ברגע שהם מגיעים, יש רעש. כל השקט הולך. הנה, וכאן יש עוד מסלול הליכה, מסעדה, לינה. זה התצפית העליון, אם אתם רוצים לקחת את הרכבל. בכל אופן, זה התצפית העליונה. וואלה, נחמד, יפה מאוד. עוד יפה. זה נגיד פחות יפה. יפה? לא יפה. טוב, אין בריכות היום, יאללה. בוא לדין. יפה מאוד, אדווה, יפה מאוד. איתן, פספסת. אני באתי לעשות וידאו, אבל אתה רצת. יאללה, איתן.